לימוד לעילוי נשמת חיים קרמן, שנרצח לפני הרבה שנים על ידי מחבל פה ביוד באייר, והיה פי שניים ברוחו. א', שקדן גדול בלימוד תורה. שקדן ושקטן. ישב קדימה בבית המדרש לצד ימין, ויישוב הארץ היה קם כל בוקר ותיקין עם חבר ממול. יום אחד החבר לא יכול להגיע, הוא יצא לבד, חיכו להזדמנות הזאת ורצחו אותו. לימוד ראשון לעילוי נשמתו, נהרג נשיא איראן, האם לומר הלל? הלל, כתוב הגמרא, אומרים על הצלה, קל וחומר. ומה יציאת מצרים שזה הצלה? נהיה עבדות לחירות, אומרים הלל. פורים, זה הצלה ממוות לחיים, קל וחומר. אלא יש סיבה למה לא אומרים. על כל פנים, כל הצלה ממיתה לחיים, אומרים הלל. אכן, צריך לומר הלל, מלחמת השחרור, מלחמת ששת הימים. אלא הקשו על זה קושיה, שזה צריך להיות הצלת כל כלל ישראל. אז הרב גורן מוכיח שהיישוב בארץ הוא נחשב כל כלל ישראל. נדין פער העלם של ציבור שנכשלה כל העדה, מנהר מצרים עד ברק, זה כל העדה. אבל פה לא, אין הצלה ממיתה לחיים, לא אומרים עליהם. האם לומר שחיינו וטוב ומיטיב על בשורה טובה? אפשר, אף על פי שמי יודע אם זה בשורה טובה. מי יודע אם זה שיבוא במקומו יהיה יותר טוב. יש הרבה רשעים רזרביים שם. מי שכתוב בספר מאמרי הראייה שהחלפת המנהיגים היא לא מספיקה, ואצלנו גם שם לא המנהיגים עושים את הפוליטיקה, אלא הדעות שמסתובבות בעם. אז אם אתה רוצה לתקן את המצב, זה לא מספיק להחליף את המנהיג, צריך להחליף את הדעות ששולטות בעם. והדעות ששולטות שם הן דעות מושחתות, דעות של רשות. גם הדעות ששולטות פה, הסקרים הישראלים אומרים ש83% מהערבים בארץ, או ביהודה ושומרון, לא זוכר, מסכימים עם מה שקרה שם. והסקרים שלהם בעצמם, אוניברסיטת משהו ערבית, 75%. אז זה לא אדם בודד, זה דעה מושחתת. ולכן אנחנו לא יודעים אם זה שיבוא אחריו יותר טוב או פחות טוב. אבל מי שרוצה, יגיד שחיינו. מי שלא, לא יגיד. שאלה ג', האם לדרוש
מהרבנות הראשית לקבוע לא יודע מה על הנס של הכתב"מים שלא הגיעו, וגם על הנס הזה תשובה. אל תיתן עצות לרבנות הראשית מה לעשות, הם יודעים, הם יודעים מה שקרה, אלא אתה תקשיב מה שהרבנות הראשית אומרת לך, ולא תגיד לרבנות הראשית מה לעשות. רביעי, האם מותר לשמוח? הלא כתוב, בנפול איביך אל תשמח. זה כבר קושיה שהקשה המן על מרדכי, שעלה על הסוס ודרך עליו, אמר לו, בנפול איביך, אמר, זה לא נאמר עליך, זה נאמר על יהודים. כלומר, יש לי אויב מפלגתי, הוא נופל, בסדר, אני חושב ככה, הוא חושב ככה, הצלחתי, ניצחתי בבחירות, אבל זה לא אומר שכבר אני צריך לשמוח. נקודה חמי, זהו. זהו, היה לי עוד משהו, שכחתי. אם לא לומר תחנון. כן, לומר תחנון, אין סיבה. צריך לעשות תשובה. אז מה אני מציע? לומר שהחיינו. לוקח חצי דקה. גם הטוב אמיתי, אפילו פחות. וגם לא לומר תחנון, זה לא לוקח זמן. הלל זה כבר 3 דקות. אלא מה צריך כן לעשות? להודות לשם. תפילה ותשובה וצדקה. לומר הרבה פרקי תהילים ולעשות תשובה ולתת צדקה. זה דבר יותר כבד. טוב. כן. זה עניין אישי. לומר תהילים זה לא ביטול תורה. זה תורה. אם בחור ישיבה רוצה, סתם, בלי סיבה, לומר תהילים, אתה יכול לומר תהילים. אמרתי, יורד כל היום מהבוקר עד הערב, אבל זה לא ביטול תורה. זה עניין אישי. וגם אם הוא רוצה להתפלל ארוך, האדמו"ר מגור, 5 שעות שחרית. בלתניה, אני אשלח מרגלים, זה ירד בסוף, איפה שמתפללים שחרית פחות 1.5 שעות, לא יתקבלו אצלי. אדם יכול להתפלל ארוך, זה לא ביטול תורה, זה תורה. כן? לא נופלים במה שנפלו הרבה מהמשרד בתחילת המדינה, שהיו ניסים עצומים, וכאילו ממשיכים הלאה, כאילו לא צריך לא, אנחנו לא נופלים בזה, שקוראים פה ניסים עצומים, ואנחנו נופלים בזה. הבנתי, בקום המדינה היו הרבה ניסים, ו... הרבה מהמשרד לא נולה השם, לא... אבל אומרים הלל, מה אתה רוצה? רוב עם ישראל בקום המדינה לא אמר הלל. אתה אומר, יש הרבה יהודים שלא אומרים הלל. אתה אומר, בקום המדינה, רוב היהודים לא אמרו הלל. אז זה שאנחנו מחליקים את כל הניסים האלה, זה לא אותו... מי זה אנחנו מחליקים? מי זה אנחנו? אנחנו מחליקים? אנחנו כן אומרים הלל. עכשיו, הניסים האלה של איראן. איזה ניסים? של הבקטמי. זה דברים של מה בכך. חיסלנו אותם. יש לנו יחידות טובות בצבא. מה, אז כל ניצחון של סל נקבע, הלל לא ניגמר. זה כבר שאלו. יהושע בן נון, המון ניצחונות. וגם השופטים, למה לא קבעו חג? תשובה, זה נכלל בפסח. אבל בי שרב נריה חידש חידוש, שט"ו בשבט זה חג על ניצחונות. יהושע בן נון וכולו, זה חידוש. אבל גם בט"ו בשבט לא אומרים הלל וכולו. זה נכלל. הרבה שאלו, אז למה ביום ירושלים זה גם נכלל? זה מיוחד. אבל למה נלחמת יום הכיפורים צריך לומר הלל? זה יותר מכמה
בקטמים, זה נכלל. טוב. וגם, היו כל כך באסונות לעם ישראל, למה לא נבכה כל השנה? אם על כל אסון נבכה, גמרנו. אלא תשעה באב, טוב, עוד, עוד, עוד. לימוד שני, לכבוד לעילוי נשמתו, שזה מתאים לו. כיצד יבמות סמרבית עמוד בית מתו 24,000 תלמידים של רבי עקיבא בגלל שלא נהגו כבוד זה לזה? ודאי היו צדיקים. קושיא ב', במיוחד שרבי עקיבא אמר שזה ואבטל לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. תירוץ ראשון שהופך את הקושיא לתירוץ, הוא אמר זה כלל גדול בתורה אחרי זה, אחרי שהוא ראה מה שקרה, דחייה. ואם זה לא כלל גדול בתורה, אז מותר לו לנהוג כבוד בחברו? מותר להעליב? גם אם זה לא הדבר הכי גדול, זה חמור מאוד גם בלי זה. תירוץ שני. לפעמים, וכשלומדים תורה ומתווכחים, בטעות מעליבים את השני. אם אתה אומר שטויות, זה לא נכון, וזה, והחרדים לא מבינים, והציונים לא, בגלל בגלל וזה. לא נהגו כבוד. אבל זה לא מותר. זה לא... תירוץ שלישי. בגלל... לא נהגו כבוד בגלל שחששו לביטול תורה. כתוב על תלמיד רבי עקיבא, שהיה חולה, שוכב, מסכן, בא רבי עקיבא, פתח את החלון, רבי, איך ייתני? ולמה התלמידים לא הלכו? ביטול תורה. בסדר, זה עוד, אבל אסור לבטל תורה. אבל זה לא ביטול תורה. זו תורה. זה התירוץ השלישי. תירוץ רביעי. בוודאי שנהגו כבוד. אבל לא מספיק. יש מדרגות בלנהוג כבוד. לפעמים, אני יודע מה, ביטוי קטן, נעלב. באפם הרגו איש. הקם את האף, הרקת אותו. לא מספיק. תירוץ חמישי. רב שחירא גאון. בשם רב שחירא גאון. הם נהרגו וננגפו במרד בר כוכבא. זה פירוש לאומי, ציוני, נהרגו. אבל בגמרא לא כתוב שנהרגו במרד בר כוכבא. כתוב שנהרגו כי לא נהגו כבוד זה לזה. זה מפחד הצנזורה. כי אם יכתבו שמת במרד בר כוכבא, אוי ואבוי. אבל כן כתוב הרבה פעמים על מרד בר כוכבא וחכמים שמרדו וזה. גם מה שאומר רב שחירא גאון, גאונים יודעים מה שהם אומרים. אבל אין לזה מקור אחר חוץ מרבי שחירא גאון, אף על פי שהלאומים הציונים מאוד אוהבים אותו ובצדק. תירוץ שישי. שבנוי על התירוץ החמישי. היו ויכוחים בין תלמידי רבי עקיבא ואחרים. אלה אמרו צריך ללכת לצבא, ואלה אמרו לא צריך ביטול תורה, ואלה אמרו הנה יש לנו ניסים ואתה מזלזל בניסים, ואלה אמרו לא נכון, וזה היה ויכוחים ביניהם. ויכוחים חשובים, ביטול תורה, ביטול צבא, ביטול תורה.
עקב זה לא נהגו כמה זה. זה לא אמר. היו תלמידי רבי עקיבא שלא רצו ללכת לצבא? זה לא יכול להיות. קושיה. ואם לא נהגו כבוד, בגלל זה מתו? זה עונש חמור. לא, זה קל לתרץ. קדוש ברוך הוא מדקדק עם סליקים, קחו את השערה. תירוץ שביעי. טוב, זה קושיה כל כך גדולה. זה הרבה תירוצים. תירוץ ראשון, רבי עקיבא אמר את זה אחר כך. ויכוחים מלחמתה של תורה. בגלל חששו ביטול תורה. לא די נהגו כבוד. נהרגו במרד. ויכוחים, כן להתגייס, לא להתגייס. תירוץ אחרון. שנמצא אצל רבי מנחם עזריה מפנו בספר עשרה מאמרות. הם גלגול 24,000 שמתו במגפה. ולכן הם צריכים תיקון. זה נכון שמתו במגפה. אבל מה שמתים במגפה, או מתים, זה לא תמיד תיקון מספיק. גם כל אלה שכתוב בתורה מות יומת יומת יומת, זה לא פותר מאחר כך ייסורים ומירוקים. ולכן הם חזרו. אבל גם שהיו תלמידים, עשו את הנפש, וזה וזה וזה, זה לא מחק לגמרי. צריך הרבה מירוקים כדי למחוק. ולכן נשאר איזה פירור. לעומת אלה שחטאו אז, לא נהגו כבוד זה וזה, זה גרושים שנותרו. אבל גם זה צריך תיקון ומתו. בספר תל חרמון מועדים ל"ג בעומר, שם מובאות מקורות על הדבר הזה. גם במענה שלמה. גם ב? מענה שלמה. מענה שלמה? זה גם מובא שם. ודאי, בקיצור, כן, זה שם. מענה שלמה, כמה זה? 40 שקל. 40 שקל. הכסף לתת לו, כי זה לא שלי ולא של אישי. שאלה אחרונה. נכון, מתו 24,000 תלמידים. אבל מתו הרבה אנשים בהיסטוריה. הרבה פוגרומים, הרבה רציחות. גם אז. מרד בר כוכבא. וכל המרידות, 10 מרידות. מתו לפי ההיסטוריונים 2 מיליון. זה נקרא במשנה פולמוס, פולמוס. זה פולמוס, זה לבקרים. זה מרד. ולמה? אותה שאלה שואלים, נהרג גדליה בן אחיקם ביד אדם אחד, סמים. אלא גדליה בן אחיקם, זה, כל זה בגלל לשון הרע ושנאה, שנאת חינם. לצערנו יש עדיין. ולא נהגו כבוד זה בזה, לצערנו, יש עדיין. זה לא שאנחנו צמים או מתאבלים עליהם. אנחנו מתאבלים על עצמנו, עלינו, שגם אנחנו לא בדיוק נוהגים כבוד. זה לזה, ולהורים, ולילדים, ולבת זוג, ולשיטות אחרות. זה אנחנו. זה לא הם. הנוצרים טוענים, המוות והכל, זה בגלל חטא האדם הראשון וזה וזה. אבל במדרש כתוב, כשאדם מת, מחכה לו האדם הראשון, ואומר לו, אתה לא מת בגלל האבון שלי, אתה מת בגלל האבון שלך. אנחנו באבותינו חטאנו. טוב, שני לימודים. לעילוי נשמת, למה זה שייך? כי הוא מאוד נהג כבוד. היה מאוד מאוד עדין נפש. היה מאוד רך וטוב. יום לפני שהוא נרצח,
היה שקדן גדול, משום מה הוא חזר, לא זוכר, שעה, שעתיים הביתה, יותר מוקדם, קנה מתנות, נתן לילדים, ורקד איתם, ולמחרת הוא נרצח. כנראה, נשמתו הרגישה משהו, ואמרה לו לעשות את זה. טוב, יש לנו אורח חשוב, הרב גלעד צפרוני, תלמיד הישיבה לשעבר, המבוגרים זוכרים אותו, מהעיר הגדולה הראשונה שהייתה בארץ, ראשון לציון, אין לכם השכלה, והוא יגיד לנו כמה דברים חשובים.